איך קוראים לך? נכון. כל הכבוד. זה לא אופלה, זאת מצלמה. מצלמה. דודו. נפל לך. נפלה לך עוגיה. תגידי נפל. לא. עוגיה. אין, זה לא... את מחפשת את ריו, אה? אבא. יושקה, תרקדי לנו שיר מחנוכה. סביבון, סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב. איך הסביבון מסתובב? אין, זה לא ריו. מה? מה? איך קוראים לך?